שלום, קוראים לי מארי ריץ'. בסרטון זה אני חולקת הרמז הקשור לבראשית ג' פסוקים 9-12. הבריחה שהפכה את אדם לאנוש. הרמז נוגע ליכולתנו לחיות בשלמות מתמדת ולא לחזור דבר. סדרת רמזים זו מקושרת לסדרת התעלו אנו אלוהים, שבה אנחנו חולקים את כל מה שאנו יודעים על חיים כפי שאנו אמורים להיות אלוהים, בני העליון. בואו נצלול פנימה. אתם זוכרים את אדם וחווה בגן עדן? אלוהים יצר את גן העדן המושלם הזה, שבו היה להם הכל, אבל היה כלל אחד: אל תאכלו מעץ מסוים זה. ובכן, אנחנו יודעים איך זה הסתיים. מכיוון שזו אלגוריה, מה אם הייתי אומרת לך שהחטא האמיתי היה מעל זה? תראו את זה. לאחר שהם אוכלים מהפרי, אדם מתחבא כשהוא שומע את קולו של אלוהים. תחשוב על זה. הוא מתחבא, דבר שהוא מעולם לא עשה קודם לכן. אדם עבר מלהסתובב עם אלוהים בשלמות להתחבא בבושה מאלוהים. מה שאדם וחווה עשו בעצם היה לשנות את נקודת המבט שלהם. הם חשפו את הפחות משלמות ונשארו עם האמונה בה. וכשאדם סיים לפרט בפני אלוהים מדוע הוא מתחבא, התשובה של אלוהים הייתה פשוטה. היא הייתה שאלה. הקשיבו לתגובתו הפשוטה של אלוהים. מי אמר לך שאתה עירום? זו הייתה שאלה. הוא לא מכחיש את קיומה של העירום. למעשה, האלוהות של אדם מאשרת במרומז שאדם תמיד היה עירום. רק המודעות למציאות כזו היא חדשה, והמודעות החדשה הזו נוצרה על ידי משהו חיצוני או מישהו. כל האפשרויות תמיד היו קיימות. הם התקיימו במקביל. באמצעות מפגש זה, אלוהים הבורא נשען על ההבנה המשותפת, שהיכולתנו להיות בתשוקתנו ובשלמותנו תעניק לנו אותן לנגד עינינו, וכך במחירן של כל האפשרויות הנותרות. הנה העניין. אנחנו אדם. אנחנו חיים בעולם מלא בשלמות ושפע. כשאלוהים אומר, מי אמר לך? התרופה ניתנת גם לנו. תהיה זה שמספר את הסיפור שלך. תהיה מודע אליו על חשבון כל אפשרות אחרת. תהי זו שמספרת את הסיפור שלך. תהי מודעת אליו על חשבון כל אפשרות אחרת. הגיע הזמן לשנות את המיקוד שלנו ולהרכיב את השלמות שלנו. בואו נפתח את האלוהות שלנו. להיות אנושי הוא מצב של מודעות. כך גם להיות אלוהי. מה אתה בוחר? מה את בוחרת? אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם.